סתם, סתם, בוא נחכה משהו. אתם יודעים, אני דורש מהרבה ישיבות, כמו שאתם יודעים. יש ישיבות באמצע הזמן, ישיבות בקמפים. טוב. יש ישיבה אחת. שהמשגיח אמרת, לא נראה לי זה מתאים להביא את הרב גלזר. תשמע, אין בעיה בתוכן, יש בעיה, איך הוא אמר? יש בעיה בבין לבין. כל הגדורס, אתה מבין? פתאום דבר יותר מדי כזה פתוח, יותר מדי אזורי, זה משהו כזה כאילו, תשמע, רבנים מרצים, הם לא עושים מצגות. זה עולה במה, מה אתה מציג? שכנעו אותו, הוא לא הסכים. חבר'ה, תעשו לי חסד, הזמן שלי קצר היום. אני ממהר מאוד. בקיצור, עשו לו אמבוש, זה כל זה עכשיו, זה אחד מהשכונה שלנו, אחד מהשכונה שלנו, שהוא, מה שנקרא, הוא שם בישיבה, הוא אחד, אני לא רוצה לפתח יותר מדי את זה, בקיצור, אחד מהצוות. הוא מספר לי את כל הישיבות צוות. קיצור, התלמידים לחצו עליו, ויתרו על טיול, משהו שזה עשה להם, לא רצים טיול, מה טיול? טיול, טיול של קמצנים, טרופיות, לא צריך טיול. עזוב, הגרלה על שלוק, ואתה יודע, כאילו, מי שזוכה, זוכה בעצם הגבן שערות סבתא, עזוב, אין לי כבר לקמצן הזה. ואמרו לו, במקום טיול רוצים את הרב גלזר. הוא נלחץ אל הקיר, לא ידע מה לעשות, אנוס על פי הדיבור, באתי. אני ראיתי שבאתי, שהוא לא אהב את זה, ראיתי, לפני שנכנסתי, אומר שהוא נאמר הרב גלזר. נתפס לו הראש כמו הכלב ברכב, תגיד לכלב ברכב, אני אלפה את זה. שום מה קרה שם. טוב, בשיחה הוא אמר לי, סליחה שאני צריך ללכת, הוא לא יכול לעמוד בזה. סליחה, אני חייב ללכת, דחוף. והנה, והיא אחר הדברים האלה, הוזמן הרב גלזר לשבת הידברות באילת. ויישא פסק טעות ויטוס לאילת. טסנו לאילת. אבל זה היה בין הזמנים של אב. אילת, נוסעים לאילת, והנה אני במטוס רואה מישהו מוכר. אמרתי, אולי קו זכות, אולי יש לו השגחה בסיני, אולי משגיח כשרות בדובאי. ויגיע למלון, ויראה את הראש הישיבה עם ברמודה, בבריכה, מקפיץ עם בנו, כדור. איי, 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 אפשר להידברות, אפשר לבוא בשמחה רבה, כן, אבל כאילו, גם אפשר, אבל זה אילת. טוב. אין בעיה, היה שם ציבור חרדי, היה ציבור חרדי שהגיע, זה מלון שמור, כל חרדי, הכל בסדר גמור. אבל אתה יודע, הכל היה בסדר, אבל השקוף, לא בסדר משהו השקוף. אחרי ההרצאה הראשונה, הוא ראה אותי. הוא אומר לי, הרב גלזר, אשתי אמרה לי, היא לא רוצה לבוא לשום מקום, רק אפשר הרב גלזר נמצא. הוא אומר, ודע לך, אני שאלתי את זה, את אחד מהרבונים הגדולים בבני ברק, אומר, אתה חייב לנסוע, זה פיקוח נפש. להתיר להם לנסוע לנופש, צריך פיקוח נפש. כאילו, עד שאתה לא מת, אין נופש. כאילו, ככה, אתה מת, יש פיקוח נפש. זה פיקוח נפש, לא, אני פיקוח נפש. היה שם עוד רבנים, דרך אגב, יש עוד רשיבה, ראש רשיבה אחד. שאנחנו הולכים עליו הרבה, כן, צדיק, יש פה ישיבה גם בבני ברק. הוא היה שם, זורם, צוחק, בא, למה צריך פיקוח נפש? הוא הולכת לנפוש, מה קרה? כל בסדר, שורה ראשונה, נטו הרב, נטו הרב, חבר'ה, שורה ראשונה, רק עליי פה, אתם תקשרים פה רק איתי, כן? בקיצור, לא צריך לעשות עסק בכל דבר. הכל כשר, הכל בסדר גמור, אבל אתה יודע, בכל אופן. בכל אופן,